טוב, הגענו סוף סוף לקייפ ריאנגה, לקצה של הקצה של הקצה של קצה העולם. זה המגדלור המפורסם, שלט שמראה את כל כיווני העולם. שימו לב כמה יפה פה, איך הים נראה, מדהים מדהים מדהים. יורדים כאלה, אוקיי, יורדים סבילה. שעושים לנו דבר חיבור של ים פלזמן. נשקיעה, ראינו שמש כמה יפה היא. ושאר הנוף המדהים מדהים מדהים שיש כאן. אני עוד לא מאמינה שאני כאן בכלל. ושוב המגדלור.